שלום לכולם, אחים ואחיות, אזרחי ואזרחיות ישראל. כאן עורך דין תמיר תורגל, מה שלומכם? הרבה זמן לא הקלטתי וידאו, החלטתי לעשות סרטון, אשתדל שזה לא יהיה ארוך, לגעת בדברים החשובים שקורים היום, ולעדכן שאנחנו הגשנו את הבג"ץ לפני שבוע ויומיים, אנחנו ממתינים להחלטה מבית משפט, אני מקווה מאוד שיהיה דיון בקרוב. ונראה לאן דברים יתפתחו. בכל מקרה, בינתיים דברים קורים. אני מצטער אגב על התאורה, אני רואה שזה לא ככה הכי יפה, אבל אנחנו לא כאן בשביל יופי. מה שחשוב זה לעדכן את הציבור בכמה דברים, וחשוב לי שאנשים יבינו שהמצב היום כרגיל הולך ומחמיר. אני רוצה להתייחס ספציפית כרגע לנושא של חיסונים. דיברו איתי על נושא של חיסונים לחיילים בצבא. אז כמו שכולכם יודעים, יש דבר כזה שנקרא פקודה בלתי חוקית בעליל. אני רוצה להבהיר מבחינה משפטית את העניינים, במעשה את הזכויות שמופרות על ידי זה שמחסנים בכוח או על ידי מניעת זכויות. יש חיילים שפנו אליי ואמרו לי שאמרו להם שאם הם בקרבי אז הם יהיו ג'ובניקים וכל מיני דברים כאלה, זאת אומרת יפגעו בהם בסנקציות מסוימות. הדברים יפים גם לגבי האוכלוסייה בכלל. צריך להבין שיש פה כמה נורמות משפטיות מאוד מאוד חשובות. קודם כל, כבוד האדם וחירותו, ואמרתי כבר והסברתי במקומות אחרים, זה גם מופיע בבג"ץ, שבעצם המדינה מכירה, למשל חוק כבוד האדם וחירותו, חוק יסוד, למעשה מכיר בזכויות שלנו, זכויות טבעיות שלנו כבני אדם. זאת אומרת שהחוק מכיר בזכויות שלנו, והוא לא זה שמקנה לנו אותם. הזכויות הן טבעיות, הן מוקנות לנו בעצם היותנו בני אדם. אז ברגע שרוצים לפלוש לנו לגוף, בעצם הגוף שלנו בתפיסה הוא מקודש. הנשמה והגוף זה אחד. ולכן להיכנס לאדם למרחב הפרטי שלו, להחדיר לו חומרים לגוף, לפלוש לו לתוך הגוף, זאת בעיה, הפרת זכות טבעית מאוד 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 חשובה. ובכלל עצם השיח על הדברים האלה, וראיתי שהיו כותרות בעיתון שכן יהיה ולא יהיה, וכל פעם אומרים שעכשיו יהיה דרכון ירוק. זאת אומרת, כל השיח הזה סביב מניעת זכויות, בינתיים לא מדברים על חיסון בכוח, הדבר הזה הוא פסול מבחינה משפטית. למעשה זה אחד מהיסודות, העמודים הכי חשובים בקיום המשותף של בני אדם, שאנשים מכבדים את המרחב האישי והפרטי של כל אחד. וברגע שהיסוד הזה נשבר, אני רוצה לומר שהדברים עשויים להידרדר למקומות מאוד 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 מסוכנים. אני אסביר את זה לקראת הסוף, אני אשתדל שזה יהיה שוב קצר. אז יש את ההיבט של כבוד האדם וחירותו, הזכות של האדם שיעזבו אותו לנפשו, הזכות שלו שהוא יוכל להכריע ולהחליט לעצמו לגבי חייו. יש את הנושא של הסכמה מדעת. הנושא הזה, הסכמה מדעת, מופיע בחוק זכויות החולה. שוב, מושגים שהסכמה מדעת זה מושג משפטי שהוכר אחרי מלחמת העולם השנייה, בגלל כל הזוועות שנעשו שם, ניסויים בבני אדם וכפייה של טיפולים בבני אדם. והנושאים האלה נכתבו, כמו שאמרתי בעבר, בדם. וזה מבוסס על קוד נירנברג ואחר כך קוד הלסינקי. זה בעצם הכרות בינלאומיות, אמנות בינלאומיות שמכירות בזכות של האדם להחליט איזה טיפול הוא מקבל ואיזה טיפול הוא לא מקבל. הסכמה מדעת דורשת שהאדם יקבל את כל ההסברים. הסכמה מדעת דורשת שאפשר יהיה גם לא להסכים, אחרת אין מובן למשמעות של הסכמה. הסכמה מדעת דורשת עוד כמה פרמטרים, צריך לדעת מה הסיכונים, מה החלופות, ואת הדברים האלה רוצים בעצם להפר ברגע שמדברים על כפייה, בין באמצעות בכוח ובין באמצעות מניעת זכויות. אתם צריכים להבין, ברגע שמשנים את המצב מבחינת אורח החיים, שבאדם כבר לא יכול לחיות כמו בעבר, אז זה סוג אחר של כפייה, והדברים האלה הולכים ומחמירים כל הזמן. היבט שלישי שאני רוצה לומר, זה קשור לפרטיות. למעשה, ברגע שאדם מקבל טיפול כלשהו, זה עניין פרטי, זה עניין של צנעת הפרט. מה הוא מקבל, מה הוא לא מקבל, במיוחד חיסונים, שזה טיפול מונע. אדם יכול לעשות טיפול מונע באמצעים נוספים, בכל מיני דרכים, כדי לשמור על עצמו. אבל ברגע שהמדינה גם לוקחת בעלות על הגוף שלנו, וגם בעצם קובעת לנו שהיא תנהל אותנו, והיא תדע את המידע הזה, אז זה דבר מאוד מאוד מסוכן ובעייתי. אז יש פה למעשה גם את
כבוד האדם וחירותו, גם את זכויות החולה, וגם את נושא הפרטיות. לגבי הפרטיות אני רוצה להוסיף שיש את עניין הבדיקות מטוש, שגם הם, שוב, כל בדיקה מייצרת תוצאה. ברגע שהמדינה מכריחה אנשים להיבדק, כמו למשל בכניסה לאילת או ביציאה, והבדיקות האלה יש להם משמעות, אם אדם הוא שלילי או חיובי למה שיצא בבדיקה. לא משנה שהבדיקות האלה הן סופר לא אמינות, והיום כבר אפילו ארגון הבריאות העולמי כבר הכיר בזה, אבל בפועל המצב הוא כזה שברגע שהתוצאה ידועה למדינה והיא יכולה להפעיל סנקציות על בן אדם, אז גם אין את הפרטיות. זאת אומרת, לא רק הבדיקה היא פסולה, או החיוב שלה הוא פסול, אלא עצם זה שגם הבדיקה, התוצאה שלה ידועה למדינה, עוד לפני שיודע האדם, וההשלכות יהיו בהתאם למה שהמדינה קובעת. עכשיו אני רוצה לסיים בכיוון הבא. אני רוצה להבהיר במיוחד לאנשים שלפעמים אני רואה בתגובות, אנשים שלא חושבים כמוני, ונראה להם שבעיתות חירום מותר להפר את כל הזכויות, ומה זה משנה עכשיו, ויש מגפה, ומה אם היית מכיר מישהו חולה מפה ומישהו חולה משם. אני לא מבטל את זה שיש מחלה כלשהי, יש הרבה מאוד מחלות. מבחינה סטטיסטית, המציאות היא כזאת שהיא בכלל לא היינו צריכים לדבר עליה. מכיוון שאם לא היה את כל הפרופוגנדה בתקשורת, אז היא לא יותר קשה מהרבה מאוד דברים אחרים עונתיים ושנתיים. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא פשוטה. אנשים צריכים להבין, ברגע שאתם מסכימים לשנות את חוקי המשחק, שהמדינה משנה את חוקי המשחק באופן כל כך גורף וקיצוני, אתם לא יודעים לאיפה זה ייגמר, ואתם לא מבינים שאתם נותנים יד למדינה בעצם להמשיך בכיוון הזה. ויגיע היום שיחליטו דברים שאתה או את לא תרצו שיהיו, שהיום לא אכפת לכם כל כך. יש הרבה אנשים שאומרים, מה זה משנה, מסכות, לא נורא, כן נורא. לא, זה משנה מאוד. מכיוון שבוודאי שיש אמצעים הרבה פחות דרקונים שאפשר להפעיל. וגם יותר מזה, יש דברים שלא נוגעים בהם. זה המצב שבעצם אנשים, ברגע שאתם צריכים להבין, מה שלא אכפת לכם, אכפת למישהו אחר. וברגע שחוקי המשחק בעצם נחצים קווים אדומים, וכבר לא משחקים בגבולות הגזרה בחוקי המשחק הדמוקרטי, אז אנשים יתחילו להגן על עצמם. ולכן אני בעצמי קורא לאנשים היום, לך, כל אחד, תחשבו עם עצמכם, מה צריך לקרות כדי שאתם תגידו עד כאן? האם חיסונים זה עד כאן בכפייה או במניעת זכויות? האם בדיקות מטוש, שזה גם פלישה לתוך הגוף? חיסונים זה החדרה של חומר לתוך הגוף? האם תהיו מוכנים, לא משנה מה המדינה תעשה, גם אם תגיד לכם מחר לזחול על הגרון שלכם עד גובה 60 סנטימטר, כי זה יציל אותנו מקורונה, כי יש, לא יודע, עננה עכשיו או לא יודע מה. אין גבול למה שניתן, המצאות שניתן להמציא ולכפות על אנשים, במיוחד שרובנו, יש לנו נטייה לקונפורמיזם, ואנחנו צריכים לדעת מתי אנחנו, הקו האדום, הגענו אליו. לפי דעתי אנחנו הגענו אליו עכשיו, בתקופה האחרונה. כשמדברים על פלישה לתוך הגוף, ומדברים על זה כאילו זה בסדר, דרכון ירוק, דרכון כזה, דרכון אחר, זה פסול מעיקרון, זה מסוכן. לפי דעתי בעצם אין כבר בסיס משותף לקיום להרבה מאוד אנשים, ואנשים צריכים להתחיל להתארגן. אני מציע לך ולך, לכל אדם שרואה את הסרטון הזה, לחשוב מה הוא יכול לעשות בתור הגנה עצמית. כי אני חושב שצריך להיזהר לא למרוד בשלטון, זה גם לא בניגוד לחוק, אבל ברגע שהשלטון עובר את הגבול ומגיע למקומות ששוב, אני אפילו לא רואה את המשמעות הגדולה בללכת ולעשות בגץ נגד הנושא של חיסונים או בדיקות מטוש, בכפייה או במניעת זכויות, מהסיבה מאוד פשוטה, שזה כביש חד סטרי. כנ"ל אגב לפי דעתי צריך להיות בנושא של מסכות, אבל זה עוד היה גבולי, וגם כשאנחנו הגשנו את זה אמרנו בואו בעצם נאתגר את המדינה ונראה שהדברים האלה לא מקובלים. אני חושב שההקלטה כבר מתארכת ל9 דקות, אני אסיים בנקודה הזאת, אבל לפי דעתי אנשים צריכים להבין, צריך להתארגן ומותר להתארגן וחובה להתארגן להגנה עצמית. להגן על עצמכם ועל הילדים שלכם וגם על העתיד שלהם. אני מציע לכל אדם שרואה את הסרטון הזה וחרד להמשך, שיחשוב איך הוא יכול להתארגן כדי להגן על עצמו ולהעביר את המסר למעלה, כי מספיק אנשים יתעוררו ויגידו עד כאן, אז המדיניות הזאת תשתנה. אני חושב שכל מה שעוברים היום בארץ, עוברים כי נראה למדינה שיכולה לעשות הכל, ואנשים יעברו לסדר היום. וצריך להראות שבזה זה נגמר. וההפגנות על בלפור וכן הלאה, אני לא נגד הדברים האלה, אבל אני חושב שמה שקורה עם הקורונה, שזה מחלה שכולנו יודעים שהיא פוגעת
הורגת למעשה 0.2% מהאנשים שחולים בה, כשרוב האנשים שנחשפים לנגיף בכלל לא חולים בו, אבל מתוך המעט שחולים מרגישים לא טוב וצריכים עזרה, או בבית או בבית חולים, 0.2% מתים ממנה, שזה כלום שבכלום, יחסית, וגם אלה אנשים שיש להם בדרך כלל רגישות גבוהה יותר, אנשים מבוגרים מאוד בסוף חייהם, או אנשים שהם מאוד חולים. אז כנגד הדבר הזה, המעשים הדרקונים הם בלי פרופורציה, ואנשים צריכים להתעורר ולהבין שאם לא נעצור את זה עכשיו, אנחנו לא נוכל לעצור את זה אחר כך, זה יהיה מאוחר מדי. אני מקווה שהסרטון הזה הוא בעל ערך עבור אנשים, אני מצטער אם הוא ארוך מדי, אני מאחל לכולם ערב טוב.